זהו סיפור מדיטציה על חומש בראשית, פרק ב'. תעצמו את העיניים. ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. ויכל אלוהים במשווים מלאכתו אשר עשה. וישבות במשווים מקום מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי קדשותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. זוהי כמובן הברכה הידועה של כניסת שבת, לפני שמברכים על כוס היין. עכשיו, אחרי פרק א' שהסביר לנו במדויק איך נברא העולם, יש לנו משום מה עוד פרק על בריאת העולם. בפרק הראשון הסבר לנו שהאדם נברא בצלם אלוהים. בפרק זה אתם תראו מה כתוב, מה נכון, מה שקר. האמת היא רק אחת ויחידה. תבחרו בעצמכם מה עליכם להאמין. בעוד פרק א' של הבריאה מסתדר עם התיאוריות המדעיות הנוכחיות של בריאה בתהליכים ארוכים והדרגתיים. בפרק ב' הכל מיידי. עוד משהו מוזר. בפרק א' כתוב רק אלוהים. בפרק ב' ואילך פונים לאלוהים גם בשם אחר, השם. מה הקטע עם זה? מחקר אומר לנו שעורכי התורה הוסיפו את הסיפור הזה מאוחר יותר, בלי קשר לרצון אלוהים. זה למה פתאום יש לנו שני סיפורים שבחלקם מנוגדים אחד לשני. מה שהיווה השראה להרבה מסיפורי התורה, בעצם סיפורים של עמי האזור. התאימו הרבה מהנרטיבים ככה שהתאימו לחיזוק האמונה באלוהים אחד. אנחנו נראה המון דוגמאות לכך בהמשך. ההומו ספיאנס הראשון, למעשה, לפי המחקר, מקורו באפריקה בכלל. בכל מקרה, בואו נתחיל. אלה תולדות השמיים והארץ, בעברם ביום עשות השם, אלוהים, ארץ ושמיים. וכל שיח השדה, טרם יהיה בארץ, כל עשב השדה, טרם יצמח, לא מתיר השם אלוהים, על הארץ, ואדם, אין לעבוד את האדמה. כך עלו עדים מהארץ והשקו את כל פני האדמה. בפרק זה, השם אלוהים יוצר שוב את האדם. איך הוא נראה בעיניכם? משום מה, יוצר אותו מאפר האדמה הפעם. כך נהיה האדם לנפש חיה. השם אלוהים נוטע גן בעדן מקדם, ושם הוא שם את האדם אשר יצר. בגן הוא צמח עצים נחמדים למראה, עצים למאכל, עץ החיים, וכן עץ הדעת, טוב ורע. נער יצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ייפרד, והיה ל4 ראשים. אומרים שזו הייתה בעצם מסופוטמיה, עיראק של ימינו. יש שם כל מיני נערות, גישון, גיחון, חידקל ופורה. השם אלוהים לוקח את האדם, ומנחה לו לעבוד ולשמור על גן העדן. הוא נותן לו לאכול מכל פירות עצי הגן, חוץ מפרי עץ אחד, פרי עץ הדעת. ביום אוכלך ממנו מות תמות, הוא מורה לו. אז אומר אלוהים, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. אז אלוהים יוצר מן האדמה כל חיות האדמה וכל עופות השמיים. על האדם היה לקרוא לכל אחד בשם משלו. אז אלוהים, בניגוד לפרק א', שבו האדם והאישה נבראו שווים, בורא שוב את האישה, הפעם מצלעו של האדם בזמן שהוא ישן. האדם אומר, זאת הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי, וזאת תיקרא אישה, כי מאיש לקחה זאת. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. שניהם היו עירומים בלי שום בושה. תדמיינו מסביבכם את גן העדן. איך הוא נראה? יפה, נכון? בפרק הבא נמשיך עם סיפור גן עדן.